אם אתה מחכה להרגיש מוכן לפני שאתה יוצא לדייט הראשון, אתה תחכה לנצח. זה מה שאף אחד לא אומר לך על החזרה לדייטינג אחרי גירושים. אתה לא מחפש בן אדם מושלם. אתה לא מחפש בית מיידי. אתה רק צריך להוכיח לעצמך דבר אחד. שאתה מסוגל לשבת מול אדם חדש. ולצאת משם שלם. זהו. לא יותר מזה. הדייט הראשון לא ירגיש כמו הסרט שדמיינת. הוא יהיה מגושם. לפעמים מעייף. וזה בדיוק איך שזה צריך להיות. כי היא נחתה שאתה מחפש? היא לא מגיעה ברגע. היא נבנית לאט. עם הזמן. עם האדם הנכון. אז במקום לשאול האם אני מוכן, שאל את עצמך. האם יש לי מקום לשתות קפה מול אדם חדש? אם התשובה היא אולי. הגיע הזמן. תשמור את הסרטון הזה. ותשלח אותו למישהו שצריך לשמוע את זה. סורג סורג.